זאת אותי. חברים. פה, אני פה. כשהגעתי לערוץ ילדים. תקשיב, יש פה מלא דברים שמאהובים עליי, אז עכשיו אתם פשוט תראו. יש פה גמיות שממש נדירות כמו של ביוט סקר, אבל אני לא לוקחת כי יש לי הרבה ואני עכשיו עם שמות נדירות. אז אני לא רוצה. יש פה גם בשחור וגם בלבן. יש פה סגמיות, אלו ממש לא נעימות. אלו, תכירו, יחסית אני לא משתמשת איתם. יש כזה בשחור וקצניש. אלו יש לי ממש רעות. כל המחלקה הזאת כמעט של גומיות, זה בסדר. יש פה קליפסים ואני צריכה. אמא, רגע. טוב, נצאתי איזה לימוש. בסרנית להגעת איזה. תסתכלו מה קנו לי היום. צלמת מדפסת של סטיץ'. תקשיבו, זה נדיר. הגומיות האלו. גם זה. רק אומרת, גם זה. הכל נדיר. יש פה כאלו 2 כאלו. לא יודעת כמה הם עולים. יש פה כזה שגם מוציקנים וגם כזה. יש פה כזה שגם מותח וגם כזה. יש פה כזה רגיל, אתם יודעים. יש פה כזה שלא צריך להיות פה, זה צריך להיות פה. יש פה את המסריקים האלו. מלף, יש פה כזה. אני פה! כזה. יש פה סיכות. ממש. נדירות. לאן? ממש נדירות. יש פה כזה, מישהו אוהב לתפור בגדים או לא יודעת מה. אחרת אבל. שאוהב לתפור טבעת או לא יודעת מה, תתפרו שאתם רוצים. יש פה גם מרות. ממש קטנות אבל הם גם לעמידה. פה משחקים שלא ראינו נכון. זהו. בואו נעבור למחלקה הבאה. יאללה, תעקבו לפרק 2. ביי.